ירד השריונר! מסוכן! נוקב! הורס תיאום כוונות! במשטח אני מרגיש בבית. קרם, סריקה לרמת הבדל. דבר איתי, אני מאסטר גאנר! חישון בוקר! אמא, אני סבן. חולם לישון פה! בינתיים, בודק זחלים פה! אני גשפל. כנראה שלא, נכון? עושה הכל, יחבק בהמודס. נותן הכל בטפש! לוקח לפינצות האופניים. מקלר את הפלטות בזוקה! היום! שריונר שמן מנסה להיכנס דרך החלון. אומר בפלוגה! שומר בפלוגה. פורק על הצלב! פורס את הדחת! מחכה מחוץ לטנק של אביגדור קהלני, התכוונתי להיפגש איתו כאן. חכה לאביגדור המלך. לפעמים שמשעמם לי, אני אוהב להסתכל בבדח, לבדוק אם אני זוכר מצבי הבטחה בעל פה. זה רק פודרה, נשמה, רק פודרה! אני בבית? קום, קום, יש למה היא לא בחיר?